ויקח תרח את אברהם בנו ואת לוט בן הרן בן בנו ואת שרי כלתו אשת אברהם בנו ויצאו איתם מאור-כסדים ללכת ארצה כנען. כלומר, ראש המשפחה מחליט שאי אפשר יותר להישאר באור-כסדים. ולכן הוא מחליט ללכת ארצה כנען. מה יש לו לחפש בארץ כנען לתרח? זאת ארץ אבותיו, ארץ העברים. כלומר, בעקבות הפרעות בקישינב מחליט תרח להקים את הציונות החילונית. כלומר, ראש המשפחה פותח במהלך של שיבה אל הארץ המקורית, לא מטעמים דתיים, אלא כתגובה לרדיפה. ויבואו עד חרן, וישבו שם. נשאלת השאלה, מה עצר את התהליך? ויהיו ימי תרח 5 שנים ו-200 שנה, וימות תרח בחרן. זה לא הצליח. מי עצר את תרח בחרן? אני אגיד לכם מי עצר אותו, נחור. הרי נחור לא היה ביציאה מרכזים, איפה הוא היה? אנחנו רואים בפרק כ"ד, פסוק י', ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו וילך, ויבוא עד ארם נהריים אל עיר נחור. אם כן, אותה עיר נחור, שמתברר בהמשך הכתובים שהיא חרן, היא הייתה העיר של נחור. יוצא לפי זה שבדרך אל ארץ כנען, תרח פוגש את בנו נחור, שאומר לו, אבא, אל תעשה שטויות, אתה לא יודע מה קורה בארץ כנען היום. נכון, באור כסדים שורפים את העברים, אבל עכשיו בארץ כנען יש כנענים, אתה רוצה להסתבך עם מלחמות? בוא תשב איתי, כאן, בארם. גיליתי שפה הם ארמיקאים ואפשר לחיות איתם בשלום. יש אפשרות להקים כאן קהילות ואנחנו נחיה כארמים. אנחנו רואים שנחור שהוא עברי במוצאו, בנו כבר נקרא בתואל הארמי, נכדו לבן הארמי. זהו אימוץ של זהות אחרת. נחור מייסד את היהדות הקוסמופוליטית. הרואה בגלות אידיאל, קהילות יהודיות בפזורה, הן הן אשר ישפיעו את תיקון העולם. המשנה הזאת מצויה בגרסאות שונות במהלך התולדות שלנו. יש גרסאות חילוניות של הדבר הזה, אבל יש גם גרסאות דתיות. למשל, הרב שמשון רפאל הירש היה משוכנע שהייעוד של עם ישראל הוא לחיות בגלות, דווקא בתקופה של האמנציפציה. עכשיו שהגויים הפסיקו לשרוף אותנו, אנחנו יכולים עכשיו להקים קהילות, ואנחנו בקהילות האלה נחיה חיי קדושה וטהרה, מוסר ותורה, ואנחנו נהיה נאמנים לקייזר הגרמני, ואנחנו נעשה רושם כל כך טוב על גרמניה, שבסוף הגרמנים יגידו לנו תודה. זה בעצם התוכנית. יש לי הרגשה מהזיכרון העמום שלי שיש סתירה מן ההיסטוריה לרעיון הזה. אבל זה בעצם אפשר לומר מה שנחור מציע לתרח. תרח אומר, אתה צודק. על רקע זה, פרק י"ב פסוק א', ויאמר השם אל אברהם לך לך. כלומר, אברהם עוקר מן הפיתוי הארמי, שהוא בעצם התבוללות של הזהות העברית, כדי לשחזר את הזהות העברית. השחזור הזה ייקח 3 דורות, כי צריך שאברהם ייפרד מלוט, יצחק מישמעאל, יעקב מעשיו, כדי שהזהות ישראל תיוולד. כלומר, זה דבר מאוד מסובך וארוך, שהוא מתברר לאורך ספר בראשית, כיצד נולדה הזהות ישראל כהצלה מן הפיתוי הארמי. הארמיות לפי זה מהווה, אפשר לומר, תת מודע קולקטיבי של עם ישראל. לכן לא בכדי, אנחנו מדברים בעברית במודע ובארמית בתת מודע. אפשר לראות את זה בהרבה מאוד דברים, שיש איזושהי נטייה תמיד לשוב אל הארמיות כשאנחנו חוזרים לגלות. תלמוד בבלי, ירושלמי, זוהר, הכל בארמית. כשיוצאים מעבדות לחירות, מתחילים מהלחמה עניה ועוברים למה נשתנה. כשמסתיים הסדר, חוזרים לחד-גדיה. בעצם הזהות העברית צריכה להתמודד באופן מתמיד עם הפיתוי הקוסמופוליטי. בעצם אברהם מקים זהות דתית, לאומית, אוניברסלית, שעניינה להקים אומה בארץ כנען, ושהישות הפוליטית הזאת תקרין על העולם כולו. אפשר להבין שיש מחלוקת כיצד ההקרנה הזאת צריכה להיעשות. אז בתוך משפחת אברהם עצמה יש מחלוקת על זה. אם אנחנו מסכמים מה שאנחנו רואים עד עכשיו, יוצא שהתורה מספרת לנו ממה מורכב הגרעין המקורי של המשפחה הישראלית. הוא מורכב בבת אחת מ4 זהויות. ציונות חילונית אצל תרח, יהדות קוסמופוליטית אצל נחור, שואה אצל הרן, יסוד דתי לאומי אצל אברהם. ומתוך כל הארבע הזהויות האלה נולד עם ישראל. מה שמסביר מדוע אנחנו כל כך מסובכים. כי כל זה חלק מאיתנו. עד כאן הרקע.